You're now listening to Dancing with Vanguard Productions. מה לעזה זל אני? חיה כלואה בתוך הגוף, רק צריכה אילוף להצליח בעולם על הטירוף. יש לי ראש על הכתפיים, הם חשבו יהיה אלוף, אבל אני מרגיש שהראש לי כבר ערוף. שוב אני בחוץ, אבל מרגיש בתוך הכלוב, קשה לחיות את החיים על פי משהו שכתוב. זה עצוב, משתמש בעבר בתור שריון, אין לי שלדים בארון, אני שוכב איתם לישון. מוקף אויבים שכל אחד מהם מנסה להיות מוקיון, רבים על המקום של מי יצחק אחרון. תגיד לי מה מצחיק בלהרוס חיים של בן אדם, יש חיים בחתיכות ואתה עדיין לא מושלם. אני ניסיתי לעזור, למנות לך דרך לעבור, כל הצרות שלך נפלו עליי והופקרתי מאחור. לא אמרו לי שלהיות חבר קרוב באיזה קרב, אם יעשו לי MRI, יראו את הסכין עם הגב. כמה נאמין ועוד כמה נעבור, כמה נתקדם ועוד כמה נחזור, כמה פה חסר, כמה יש להשלים, מספיק סכין אחת גם עם אלף חברים. כמה נאמין ועוד כמה נעבור, כמה נתקדם ועוד כמה נחזור, כמה פה חסר, כמה יש להשלים, מספיק סכין אחת גם עם אלף חברים.